אז ננסה לעשות סדר. מחר הלימודים יחלו בשעה 11 בבוקר גם בגני הילדים, גם בבתי הספר יסודיים, בחטיבות הביניים. החינוך המיוחד מוחרג ופועל כרגיל. למה? כי הסתדרות המורים נאבקת על הקיצוץ במשכורות עובדי המדינה. אנשי החינוך הם עובדי המדינה. ביום העצמאות הם פתחו את תלושי המשכורת וגילו ירידה של בין 400 ל-900 שקלים בחודש. זה המון. חוץ מזה, יש התארגנויות של גננות ומורות שמחליטות לא להגיע מחר בכלל, גם לא ב-11 בבוקר, פשוט להוציא ימי מחלה. אז הורים, בבקשה, תתעדכנו, כל אחד מול המורה או הגננת שלו, אבל ללא ספק מדובר בשיבוש משמעותי מאוד בעבודתו של המשק. שר האוצר מבחינתו לגשת לבית הדין ולנסות להוציא צווי מניעה. שר החינוך, שבהתחלה לא תמך באנשי החינוך, היום תומך בהם על מלא, הוא לא מוכן להוציא צווי מניעה וצריך אותו כי הוא המעסיק. הוא רוצה ממשרד האוצר פיצוי לאנשי החינוך. חוץ מזה צריך לומר, גם עובדי מדינה אחרים נפגעו בשכרם באופן משמעותי. עובדים סוציאליים, סייעות, אחיות, רופאים, עובדי נמלים, חברות חשמל, לא כולם מרוויחים משכורות מאוד נמוכות כמו המורים, אבל גם יש כאלה, ובאמת המאבק הזה של כולם, אגב, הוא מאוד צודק, כי הפגיעה היא פגיעה מאוד משמעותית בשנה שבה כספים קואליציוניים הלכו בכמויות למקומות שלפעמים הם לא נכונים.